הסוד שההיסטוריה נכתבת בידי המנצחים. במאה השלישית והרביעית לספירה הייתה כאן, בסוסיה, שבאזור חברון, התיישבות יהודית של אנשים שהאמינו בישוע מנצרת כמשיח ישראל. הם היו חלק מהעם, לפעמים חלק מקובל ולפעמים חלק שנרדף. אבל כיום מנסה מדינת ישראל להסתיר את עצם הקיום שלהם בכלל. היא אומרת שמי שחי כאן באזור היו נוצרים, כשלמעשה היו אלה יהודים לכל דבר שהאמינו שישוע מנצרת הוא משיח ישראל. לא להאמין, אבל מסתבר שבמערות שכאלו חיו היהודים המשיחיים, ולא רק, שנרדפו על ידי הרומאים וברחו אל מערות שכאלה. יהודים נאמנים למסורת אבותם, שחינכה אותם לחכות בציפייה למשיח וללכת אחריו לכשיבוא. אבל אם אנחנו נראה את זה, זה כתוב בארמית, וכתוב ככה, דחירן לטב, אני מתרגם, זכור לטוב, מנחמה המנחם, ישוע, סהדה. המושג סהדה הוא מושג, כן, של מי ש... מת על קידוש השם. וגם הפירוש שלו בארמית זה גם מעד, עד, אבל לא במובן בלבד של בית משפט, אלא מי שמסר עדות בחייו, כן, כפי שאנחנו יודעים בתורה כתוב, ויעקב יקרא לו גלעד ולבן יגר סהדותה, כן? אז סהדה זה שהיד, זה מי שמת על קידוש השם, בלטינית זה מרטיר, כן? זאת אומרת שיש לנו פה שם אחד בוודאות, ישוע, התואר שלו המנחם, ומת על קידוש השם, הוא גם עד, ויש לנו עוד שם שהוא שם, ואפשר לשער שמדובר בשמעון. וכאשר הלכתי ושוחחתי עם אנשי המקום פה, אלה שחפרו ואלה שחקרו, מה זה אומר? כתובת כזאת. אז הם אמרו, כל זה מקרי לחלוטין. זה כל כך חלש, כל כך חלש כל העמדה הזאת. זה כאילו לא רוצים לקבל את זה שכנראה המקום הזה היה מאוכלס על ידי יהודים משיחיים שראו את עצמם כיהודים לכל דבר. מבחינתם הם יישמו את היהדות. הם האמינו בישוע כמשיחו של ישראל. ואני חושב שהנושא הזה חייב דיון ציבורי עמוק ורציני בין החוקרים, ומפני שזה לראשונה אזכור בתוך בית הכנסת של ישוע. זה צריך להיות סקופ עולמי. איך הדבר הזה מוצנע לחלוטין? כאן, במערות כמו אלה, הם הסתתרו. לעתים מרדיפות היהודים, ולעתים מרדיפות הכנסייה. האמת, למי שעוד לא יודע, היא לא תמיד דבר נוח. אין להם הנצחה, אין להם פה היסטורי, אין מי שיזכיר אותם, שיזעק את זעקתם, שיאמר בשמם, היינו פה, עמדנו על שלנו. מעניין, העם לא רצה ולא רוצה להסתכל עליהם, כמו שלא רצה ולא רוצה להסתכל על ישוע. כמה אירוני. זה בדיוק מה שישוע אמר לתלמידים שלו. אשריכם אם יחרפו וירדפו אתכם וידברו בשקר עליכם כל רע בעבורי.
שמחו וגילו כי שכרכם רב בשמיים. כן רדפו את הנביאים אשר לפניכם. ההיסטוריה נכתבת על ידי המנצחים, אבל לא האמת. כל מי שניסה למחוק את ישוע ואת התלמידים שלו אומנם ניצח בקרב, אבל לא במלחמה. היום אני עומד פה כנצר של אותם יהודים נאמנים למשיח ישוע, שאמר שאם אנחנו נשתוק, אז האבנים תזעקנה. ואני מכריז שאנחנו לא נשתוק. אנחנו נאחז במשיחנו ונאחל בכל ליבנו ליום שבו כל עם ישראל יבשע. וכמו שהנביא זכריה ניבא, העם יביט אליו את אשר דקרו. ורק אז יוכל לשתות באמת את המים החיים שאלוהים מבטיח לו. במהרה, בימינו, אמן.